יאללה, שקר. יובל, סתום את הפה שלך. רגע, באמת? כן, בואנה. לא שמתי לב כזה ש... חימום קולג'. נו, יאללה. אם זה לא יפה, הם מקבלים בגרות בראש. עוד וואחש אחד נכנס לקבע ודימה צועק עד 207. עוד וואחש אחד נכנס לקבע את צעקות דימה שומעים עד באר שבע. דימה תבין, אתה עשית טעות, אתה עכשיו הולך לשלם על השטות. כן, דימה. מתי כבר תבין שאתה לא על חוטן, המקום על הפוף שמור למתן. גם אם תעביד את אמג'ד זה לא יעזור, אתה תמיד תהיה עובד קטן ושחור. גם אם תתבכיין למשט או למחי, אתה תאכל הרבה מהאוכל של צחי. וואחש אחד נכנס לקבע ודימה צועק עד 207. עוד וואחש אחד נכנס לקבע את זה הכל דימה שומעים על באר שבע. דימה זו לא הפלגתך האחרונה, אתה עוד תמשיך להפליג כמו זונה. ספינה לכל מקום אותך תיקח, וזה לא בסדר שהרמת את האח. זה טוב ששניכם לא בספינה אחת, אבל רגע מה יהיה עם ביקורים בשבת? אמא כועסת ואבא מאוכזב, כי שני האחים יהיו בקבע יחדיו. עוד אח אחד נכנס לקבע ונדב צועק עד 209. עוד אח אחד נכנס לקבע וצעקות נדב שומעים עד באר שבע. אולי הגיע עת ללמוד קצין תורן, תמהר בלימודים, אל תבזבז את הזמן. קרמל אותך עוד לסבב יכניס, ואת הראש המרובע שלך זה יכניס. הרושיות בעכו יחכו אין ברירה, אולי עם ניקו וזלינסקי תצטרף לדירה. אבל דימה עזוב, אל תהיה מודאג, אתה עוד תשתחרר מצה"ל עם רנ"ג. עוד אח אחד נכנס לקבע דימה צועק על 207. את זה הכל דימה שומעים על באר שבע. סולו גיטרה. יובל, תביאו לנו. תשבור אותה עכשיו.